שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון היומי בעברית, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תירשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. אני רוצה לענות על שאלה מאוד שאני רואה גם בערוצים, וגם שאנשים שואלים אותי באופן פרטי, מה לעשות, מה שלושת הדברים החשובים ביותר שצריך לחשוב עליהם לפני שאתם קונים רכב חשמלי, ודרך אגב כל רכב, בין אם זה טסלה, בין אם זה יונדאי, ניסן, whatever it is. אז אני חושב ששלושת הדברים החשובים שאתם רוצים לשאול את עצמכם ולקבל תשובה חדה ומוחצת לפני שאתם קונים רכב חשמלי אליהם. קודם כל, תקציב. עכשיו, אני אף פעם לא סופר כסף של אף אחד אחר, אבל באופן מובנה, רכבים חשמליים, העלות הראשונית שלהם היא גדולה יותר. אז תחשבו על התקציב שלכם. אני לא ממליץ לקפוץ מעל הפופיק יותר מדי. כלומר, יש, אם ניקח את זה, יש לכם את הסטנדרד רנג', יש לכם את הלונג רנג', ויש לכם את הפרפורמנס. ההבדל בין המחירים הוא לא קטן. אנחנו מדברים על עשרות אלפי שקלים בין אחד לשני. אז כמובן, אתם צריכים לחשוב איפה התקציב שלי. עכשיו, אם אפילו, בוא ניקח את הסטנדרד רייט, שיש לו 440 קילומטר טווח משוער בערך, משהו כזה. אם אתם חושבים אפילו על המודל הבסיסי, או היוניק, שהיא גם נדמה לי 190 אלף שקל, התחלה. ואתם אומרים שזה קצת יותר ממה שאני יכול להרשות לעצמי, 20-30 אלף שקל יותר מה שאני יכול להרשות, תחשבו שהכסף הזה יחזור לכיס שלכם בתוך זמן קצר. אני מדבר על בין שנה לשלוש שנים, מפני שאתם חוסכים בעלויות דלק, בעלויות תחזוקה, שכמעט אין אותם חוץ מטיירים, ודברים כאלה. אז החיסכון בין טעינה לדלק הוא עצום, אוקיי? אז בתוך שנה אתם תחסכו עשרות אלפי שקלים, רק בתדלוק. זאת השאלה הראשונה. כלומר, again, אם אתם יכולים להרשות לעצמכם את הדווח הזה, זה יכאב קצת בהתחלה, אבל הפער יצטמצם מיד, ואתם תתחילו אחר כך להבין שבעצם העלויות דלק שלכם והעלויות תחזוקה שלכם הן כמעט זניחות לגבי, בהשוואה למה שהיה קודם. אז זאת השאלה הראשונה שאתה שואל, ואתה עונה. אוקיי? אז אם אתם יכולים, אם הדווח הוא קטן, לסטנדרד רנג' או ללונג רנג' או לפרפורמנס, go for it, אין בעיה. דבר שני, שהוא מאוד חשוב, הוא הטווח, כמה זמן, לאיפה אתה, מה אתה עושה כל יום? עכשיו, ישראל מדינה קטנה, הכבישים, אני רק חזרתי מארץ לא מזמן, הכבישים באמת יוצאים מן הכלל. תאמינו לי שאתם חיים בגן עדן. פה הכבישים זה על הפנים. הרבה כבישים רב נתיבים. אני יודע שיש הרבה תנועה. אוקיי, that's okay. זה מה שיש. אבל הכבישים הם טובים, הכבישים הם נוחים. המרחקים התקצרו. שאני בא לארץ לפחות פעם, פעמיים בשנה. לפני 20 שנה שהייתי בא לארץ, הייתי נוסע מתל אביב לצפון, משדה התעופה לצפון, לוקח לי 3-4 שעות. עכשיו זה שעה וקצת. כביש 6, מכה אחת אני כבר, וכל הכבישים המשנים שאני מגיע לאזור הצפון, אזור השפינה, הם כולם מהירים, אז המחכים התקצרו. כלומר, תחשבו מה הטווח שלכם. האם אתם כאלה שגרים בצפון הארץ ונוסעים לאילת כל הזמן? אז אתם צריכים יותר טווח, הלונג ריינג' יתאים מאוד. אבל אם אתם נסיעות מקומיות ופעם בשנה נוסעים לחמתך, למה שתעשו את זה? אבל אם אתם בכל זאת עושים את זה, אז צריכים לחשוב על הדברים האלה. אבל יש תחנות הטענה, סופר צ'ארג'רים, הפריסה שלהם ממשיכה להתרחב, ואין בעיה. אז הטווח הנסיעה שלכם מאוד חשוב. אם אתה לא צריך משהו הרבה, אז אתה יכול להסתפק בזה. אבל אם אתה צריך, אז למה לא? עכשיו, למה אני אומר את זה? מפני שההבדל במחירים הוא גדול. זה לא שההבדל של איזה אלף שקל. זה עשרות אלפי שקלים, ההבדל בין הטווחים. אז צריך לחשוב על מה אני צריך ומה אני עושה. והדבר הכי חשוב, אני באמת, זאת באמת שאלה שאני שואל ואני נותן תשובה חדה ונחרצת. היופי של הרכב החשמלי, שהוא נטען בבית, אוקיי? זה הכיף. אתה מגיע, כמו עם האייפון או הגלקסי, אתה מגיע, טוען, הולך לישון, קם בבוקר, יש לך יום שלם של טעינה, בין אם זה הטלפון או בין אם זה הרכב. זה היופי, שאתה לא צריך ללכת לתחנות דלק, ולהכניס כרטיס אשראי, ולהכניס את הזה, ולזה, ולזה, ומה העניינים וכל הזה. לא, זה מה שאתה לא רוצה לעשות. אז אני הייתי, לא, אני לא ממליץ, אני דורש, שאתם חייבים לדאוג שיש לכם טעינה ביתית נוחה, גם אם זה בבניין או גם אם זה בבית. האם אפשר להתקיים בלי זה? באנגלית אומרים, it defeats the point, it defeats the purpose. מה העניין? העניין הוא שאתה לא רוצה להיות,
לחפש מקום הזה. עכשיו, לפעמים, ואנשים אומרים לי, יש לי טעינה ציבורית קילומטר מהבית, לא אכפת ללכת פעם בשבוע בזמן שאני עושה קניות. רעיון לא רע. זה לא אידיאלי, אבל זה רעיון לא רע. אבל אם אתה גר ממש במקום שאין שום טעינה ציבורית, ואין לך אפשרות לטעינה ביתית, הייתי חושב על זה 10 פעמים. היופי של הרכב החשמלי שהוא נטען בבית. שהוא נטען בבית. לכן הייתי או מוודא שאפשר להתקין טעינה ביתית, בין אם זה בבית הפרטי שלך, או אם אתם גרים בבית משותף, או בבניין, כי זה היופי, זה הכיף, זה הסבבה, זה העניין, שאתה לא הולך לתחנות דלק מחורבנות, אוקיי? אז שלושת הדברים האלה הם באמת השאלות שהייתי מקבל עליהם את התשובה לפני שהייתי מתחיל בכלל לעשות קונפיגורציה של הרכב החשמלי. באמת, המחיר, הטווח הנסיעה והטעינה. הטעינה זה הכי חשוב. זה מקום ראשון, שני ושלישי. הכי חשוב. אם אתם לא יכולים לטעון טעינה ביתית יומית, זה מאתגר ומבאס לאללה. זהו, אני מצטער לשבור לכם את הלב, אבל תדאגו שזה קורה. תודה שצפיתם. שאלות למטה.